התשובה שלי לאוכל, הרומן שלי עם אוכל התחיל בגיל מאוד מאוד צעיר, כי אימא שלי, שרי אנסקי, כתבה במשך המון שנים את המדור אוכל של עיתון מעריב. עשיתי טירונות של מאסטר שף מגיל מאוד מאוד צעיר. היינו תואמים את האוכל שלה ואומרים, זה מוצלח, זה לא מוצלח, תעשי יותר ככה, תוסיפי קצת מתיקות. המטבח תמיד היה החדר הכי חשוב בבית שלנו. כל מה שקרה בבית קרה במטבח. אין דבר שאני יותר אוהבת בעולם ממילים. לדעתי, הרגע הכי יפה שיכול לקרות בין שני אנשים או בין אדם לעצמו, זה שאתה מגדיר לעצמך סיטואציה, הלך רוח, מחשבה, תחושה, טעם, במילים המדויקות. זה רגע שהוא פלאי. בשבילי, עברית היא הכלי הכי חשוב. כשאני אומרת שהעברית היא בית, היא כלי, זה הכלי שאני משתמשת בו הכי הרבה. זה נמצא בלשון, בפה, שבו אני משתמשת שאני תואמת, לצורך העניין במאסטר שף, ואז אני אמורה לשמש בלוטות הטעם של הצופים, כי במאסטר שף הם מתארים טעם. הסוסי, הטעם גם של הכפיר ליים וגם של הלמון גראס נכנס בו פנימה, הוא מבוסם. וכדי לתאר טעם צריך מנעד מאוד מאוד רחב של סופרלטיבים, של מילות תואר. היא כובשת, היא מצמצמת טעמים. ומחמאות ודרכים. אני משוגעת לזה. מאוד מתוחכמות גם לתת ביקורת ולא להעליב או לא להתחנף. אז זה כלי מאוד מאוד חשוב. ושאני עובדת בחול, בשפות איטלקית או באנגלית, אז אני מרגישה שמשהו בי הולך לאיבוד, כי הכוח שלי הוא בעברית. ג'אנק פוד זה דבר שכיף לאכול אותו לפעמים. גם אני אוכלת צ'יפס מלא, אני מטורפת על צ'יפס ועל המבורגר. אבל חשוב שהוא יהיה ככה סוכריות של לפעמים. אנחנו זה מה שאנחנו אוכלים. אם אנחנו נאכל בריא, אנחנו נהיה בריאים. ואם אנחנו נאכל ג'אנק פוד, אנחנו נהיה ג'אנק. השפה בעידן הדיגיטלי היא מופלאה לדעתי. המון יוצאים נגדה חוצץ ואומרים שהיא לא עברית, וזה גסות, וזה פרחיות, וזה קיצורי דרך. ואני חושבת שזה סוג של אבולוציה. כל עוד יש לך את הרצון ואת הרעב ואת הסקרנות לקרוא ספרים כהלכה, לדבר שאתה מדבר עם ההורים שלך, עם המורים שלך, עם החברים שלך, בשפה יפה, שאנחנו מסמסים אחד לשני, ושאנחנו כותבים הערות ופוסטים אחד לשני ברשת החברתית, זה דווקא כיף להשתמש בקיצורים, וזה דווקא כיף להשתמש בסלנג, רק חשוב שזה יהיה עדיין בתוך המסגרת הזאת, של הרשתות החברתיות, של המחשב, ולא שאנחנו מנהלים שיחה. יש לנו מתנה ביד, ואם נדע להשתמש בה, ואם נדע לשלוט בה, ואם נהיה סקרנים ורעבים לדעת עוד, אז אין דבר שיכול לעמוד בפנינו, כי כשאתה יודע לנסח את עצמך, ואתה יודע להגדיר לעצמך ולאנשים שמסביבך מה אתה רוצה, זה דבר ראשון שאתה צריך כדי קודם כל להיות מאושר, ולהגשים את כל החלומות שלך ואת כל החלומות שלך. אז תנסחו היטב כל דבר שאתם אומרים בפני עצמכם או בפני אנשים שסובבים אתכם, כי יש לזה ערך גם במציאות.